מעניינת ואקטואלית מתייחסת למה שאתם רואים פה. יוטיוב מאוד מעניין, והנושא האם נבואת האפוקליפסה של עורך דין ציון מפני 11 יום אכן מתממשת בימים אלה ומה התרופה לקח. טוב, כדאי לשמוע את זה כמובן, שסיים כנראה את הבעיות שבת המילים נבואת אפוקליפסה, או את השם שלו, נבואת עורך דין ציון, איך שלא כדאי לשמוע את זה טוב טוב. מה שהוא טוען, מה שהטבלה הזאת אומרת, הוא טוען שאהרון ברק, דרך אגב דיקטטור מופיע רק פעמיים בתורה, ומופיע פה רק בספר אחד, ספר שמות, כמה פרקים, וזה עצמו משמעותי, וזה מופיע גם בדילוג אותיות של הקליפה הזאת, המייללת, למד יו למד צו, זאת המהרה הזאת, שכנראה היועץ המשפטי שהקליפה הזאת היא בתוכה, וכמובן היא פועלת לפי מה שאהרון ברק אומר. בכל זאת, הפלא פלאים מה שמופיע פה, מופיע פה, חיפשנו את הדיקטטור עם אהרון, כן, לא יאמן, מופיע עם אהרון. ברק הוציאה קצת למעלה, וגם זה משמעותי קצת, שזה בכל זאת מקביל, יכול להיות שמאל, ברור שזה אדם שקשור לשמאל, קשור למרץ, והקליפה של המלאק, שם הקל, מה זה שרוצה לשמות עיני קל בעולם, זה השמאל, נגד התורה, נגד הקדושה, נשד השבת, זה גם אותו הברק הזה, כמובן בעצמו אומר שלא יודע, לא יודע מה זה פסח, לא יודע מה זה העומק של הדברים, כדי שיראה את היוטיובים שלנו. בכל זאת, יש פה גם הבגץ, מופיע הבגץ, כיוון נרון, ברק, דיקטטור מעניין שמופיע א' ברק גם פה. וזאת הקליפה של התאווה, כן, המייללת, 480, לא יאומן, כנגד זה גם ידוע, זה תלמוד כנגד זה. ילמדו טוב תלמוד גמרא, זה כנגד המייללת הזאת, כן, שמביא יללות בעולם, זו קליפה של התאווה, של הגאווה. טוב, זה גם יש לנו את הסם, את הזכר, את הסמה, את השמאל כמובן, זה השמאל כמובן, והשמאל, מה שחזל אומרים, סמכל זה המלאך שרוצה לשמות הנקל בעולם, לא רוצה השגחה, רוצה דמוקרטיה, דמוקרט, גימטריה השטן. כן, שאלה הקדוש ברוך הוא לא יגיד מה לעשות, שהעם יגיד מה לעשות, מה שאנשים רוצים. אם כן, מעניין, מעניין באמת לשמוע טוב טוב את הדברים כדרבונו של עורך דין אילן ציון, מאוד מעניין פשוט, חשבו שיש לו כיפה, לא כיפה זה בסדר, כל זאת, רבותיי, מה נעשה, מה נאמר, אנחנו מצא מאוד לא פשוט, השטן חזק, אפילו את הדילוגים בתורה קודם קשה לקבל. נו, אבל זה דבר שהמדע הכיר בו כבר, ידוע מפורסם, שגם גדולי מדע, אפילו גויים אומרים, זה נכון, זה הגילוי הכי גדול הזה. ואבדיל כל הגדולים, שום זה נוירבך, שום אופיסה, ממש, במכתבים ממליצים, חזק אמונה, אבל בשם זה סל, אמר לי תמיד, דרך עם פרופסור ריפס, לפרסם את זה. נו, אבל מה קצה? השטן חזק, לא רוצה שאנשים יאמינו בתורה, מה? צריך להאמין בתורה, זה מצליח לשמור שבת, צריך... לא... אוקיי, בכל זאת טבלה מעניינת, מאוד אקטואלית לימים אלה, כדאי לשמור את ההרצאה טוב טוב, ממש דברים כדורבנות, ומתאימות למצב שלנו היום, מה נעשה? מצב שהשטן חזק, רוצה הכל נגד התורה, נגד הקדושה עם הלפיד הזה, עם הליברמן הזה, כבר ראינו מה שהתורה אומרת עליהם, ממש ערב רב. עוד טבלה מעניינת, אקטואלית לימים אלה, ומאוד משמעותי רבותיי, עצם זה שזה 400 שנים דילוג, ועצם זה שזה מופיע בספר אחד שמות, וכמה פרקים, מכף ד' עד ל'. כל זאת לא פשוט, שדקטטור גם מופיע רק פעמים בתורה, זה הרבה אותיות, אתם רואים, יכול שהוא מופיע עם ארון, עם השמאל, עם הבגץ. אם כן, לכבוד פסח, כדאי לעשות שבוע, מושה, אותו טוב, פסח, שבת הגדול, דרך אגב, מעניין,
בדיוק יום שהיה במדבר במצרים, שבת הגדול ופסח, באותו יום שיצאו ממצרים. אולי נצא מהמצרים של היום, לא עלינו המצרים האלה של הערב. אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית ואקטואלית מאוד לימים האלה.